עכשיו נגיד כמה נקודות, כמה מילים לסיום. דבר ראשון, שבוע שעבר הזכרנו את זה, אבל אני רוצה לחזק, שאנשים פה עזרו ותרמו לעניין ההפצה בבתי סוהר. אז לפני שבוע וחצי, שבועיים, אני רוצה לספר לכם שנשלחו כמה אלפי דיסקים לבתי סוהר, וקיבלתי הודעה מהאחראי על כל זה, מהשב"ס, הוא היה איתנו באומן בנסיעה האחרונה, בחור מאוד מאוד נחמד, ברוך השם, מקורב לרבנו, אז הוא הולך לחלק ב-27 אגפים בבתי הסוהר, בכל אגף מאות דיסקים. אז כל מי שעזר, שידע שיש לו זכות להשתתף במצווה מאוד מאוד גדולה של חלוקה של דיסקים בבתי סוהר. וגם באותו עניין, מי שיכול להמשיך ולחזק את ההפצה, תבוא עליו הברכה, כי זה ממש העבודה הכי הכי גדולה שלנו עכשיו. לפני כמה ימים הייתי אצל הרב שלום בשיחה, אני רק רוצה לספר לכם מה שהרב שלום אמר לי. אמר לי שכל מה שאדם עושה בתורה, בקדושה, בוודאי, זה עוזר כנגד היצרה. אמר, יש קליפות, יש כוח תומה מסוים שאינו יכול להישבר עד שאדם לא יציא כסף לטובת ההפצה. הוא אומר, ברגע שאדם יוציא ממון לטובת ההפצה, אז הוא אמר, יש קליפות שאינם נשברות רק על ידי הבחינה הזאת. וברוך השם, אפשר לראות את זה שמי שעושה מסירות נפש על העניין של ההפצה, אז אפשר לראות את זה שהוא ממש רואה איך מתן איש ירחיב לו. הקדוש ברוך הוא פותח הרבה מאוד. מדוע? כי יש בזה, אנחנו מקיימים, וכשאנחנו עושים הפצה, אנחנו מקיימים במקום מאוד מאוד עמוק ופנימי, מצוות ואהבת לרעך כמוך. אנחנו ממש מזכים את נשמו, מזכים את נשמות ישראל להתקרב אל האמת. ועכשיו, כמו שאנחנו רואים את זה, כזה חושך, ערפל מכסה ארץ וכזה בלבול דעת, וברוך השם בכל המהלך הזה, בכל המציאות הזאת, כל דיבור של רבנו, כל עצה של רבנו, אנחנו רואים כמה שזה מאיר, כמה שזה נותן לאדם כלים, וצריך לדעת, כל הגאולה והישועה תלויה בהתגלות של רבנו. עכשיו כולם אומרים, יש מפלגות, לפני איזה 3 שבועות, ראיתי דקה של פרסומת לבחירות. זה תשדיר. וברוך השם, השם ממש ריחם עליי וזיכה אותי לא לראות לפני זה ולא לראות אחרי זה. הספיק לי הדקה הזאת להבין איזה דמיונות ואיזה שטויות הם מדברים שם. וכל אחד אומר, אני הולך עכשיו להושיע את עם ישראל, וכל אחד יודע שהוא מדבר את השטויות הכי גדולות בעולם. זה הכל איזה תיאטרון כזה, מצחיק כזה, שלא מובן אפילו איך הם לא מתביישים, אבל אולי הם מקבלים כסף על ההצגה, זה תיאטרון כזה. אז הם מוכנים להשתתף בהצגה המצחיקה הזאת. אז צריך לדעת שההתקרבות שלנו, של עם ישראל, של נשמות ישראל, להתקרב לאמת, להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה באמת הישועה האמיתית של עם ישראל. לכן כל מי שעוזר ועוסק בהפצה, זה כפשוטו. וכפשוטו עוסק חלק, לוקח חלק ממש בקירוב הגאולה. זה לא עכשיו לשון גוזמה, זה דברים ממש כפשוטם. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, זה בעזרת השם עוד 1.5 חודש, אפילו קצת פחות, אנחנו מארגנים נסיעה לאומן, מיום רביעי עד יום ראשון, בזין באדר, אז כל מי שרוצה יכול לקבל פרטים, מאוד מעט, יש פה כן. רק רוצה להגיד, רוצה לספר משהו, שברוך השם עשינו את זה כמה פעמים, וזה היה שבתות נפלאות מאוד, מאוד מאוד מיוחדות, התחזקות מאוד גדולה בנסיעות האלה. אז לכן כל מי שרוצה להשתתף יכול להירשם לפי הפרטים. תבוא על כולם הברכה.